חבר'ה, אנחנו פה יוצאים עכשיו מבית זרזיר על המבצע שלנו, יהודי שילם לנו ואנחנו עובדים. אח שלו. כי מה שיקרה זה מאוד פשוט, סבבה? אנחנו הולכים את קיבוץ יפעת שבעמק ישראל, וואלק איזה יופי של קיבוץ, אבל מה? אנחנו לא הולכים לעשות שם טוב. אנחנו הולכים לדפוק חולצות מהגרעים. אנחנו פה מתארגנים. פשוט אין לכם חולצות. אנחנו במושב נהלל עכשיו, אנחנו מסדרים את החולצות בארגזים האלה. Outside blew his house with the blue little window and a blue Corvette and everything is blue for him and himself and everybody around cause he ain't got nobody to listen to listen to listen to listen I'm blue I've a need I've a die I've a need I've a die come back full time I've a need I've a die I've a need I've a ארגזים סגורים, האנשים מחופשים, קפטן בלו,
זבר רחב ונעלל, עושים פה בום בום בום, עצים, תלועים, חולצות כחולות, יאללה בלבא. רוצים למצוא את החולצות הכחולות? תצטרכו לחפש על העצים. וואלה, כי החולצה, אתם יודעים על מה עולה? חולצה עולה על העצים. זה כחולה! וואלה, והיא עולה! והיא עולה על כל העצים! חולצה כחולה! והיא עולה! והיא עולה על כל העצים! ושותים קפה, זוכרים שהיום יפה. למעלה, למעלה, בעצים. למעלה, עצים, תחפשו ותצטרכו להיות קופים כדי להוריד אותה. אם לא מוצאים, זורקים אתכם למים. תסתכלו ושתענו בשנה הבאה ובצבא. יאללה, אנחנו בורחים, למה עוד שני הבאים לתפוס אותה? יור, מי זה שם? מי זה?